Caesar Resort Hotel in LA. So first day here. Look at you, you've got a film star. Through here. Hold up!
יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו, יבוא שלום עלינו ועל כולם. יבוא שלום עלינו, יבוא שלום עלינו, יבוא שלום עלינו ועל כולם. Back to the hotel, we're gonna get the bus back. There were some camels here before, but I think they got the hump and walked off. יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו, יבוא שלום עלינו ועל כולם. סלם עלינו ועל כל העולם. סלם, סלם. Beautiful lagoon. And tomorrow we're off to the Dead Sea. I've hired a car about 2.5 hours away, going north. Should be a nice day at the Eindhoven. Okay, we're around 75 miles from Eilat, going north to the Dead Sea. Right in the middle of the Negev Desert. Shalom aleinu ve'al kulam.
train that were just driving right by the edge of the Dead Sea. It's dead quiet here. And look what's coming along. Shalom. Okay, well, we're here at Wadi Shlomo, which is just south from Eilat, going down towards Taba, the Egyptian border, and we're waiting to go on a trip on our camel for 4 hours. Not quite sure what to expect, but it is really nice here. We've been in nearly a week, and that's about it, really. I meant to speak. Oh,
Okay, well, it's 10 to 6 and the sun is setting. He's going to have some Bedouin bread. Anyway, the sun has now set. We're sitting around the fire. So we're on the bridge, overlooking the marina, going out into the Red Sea. And we're going on a glass bottom boat today for a trip into the Red Sea, down to the border with Egypt and across to the border with Jordan. אם תרצי לדבר, מחר אני חוזר אל הפינה החמה שבליבך. תני לי שקט נפשי וכוח להמשיך לחיות את חיי לצידך. רק חכי, הלילה עוד צעיר, דולקים אורות העיר ואין עוד אפלה. הסתכלי, הלילה פה יפה, אותך אני רוצה, תהי לי לחלה. יפה שלי, את כל מילות אהבה אתן אותן במתנה, אתן גם ורד, למענך אני אשכח את חולשותיי. יפה שלי, הכינורות ייתנו לך הרגשה אחרת, עוצם עיניי זאת אהבה עיוורת, למענך אני אתן גם את חיי. נמל הומה עד לראש הדורן וסירות הדייגים ומעל שכפים חגים בחלום שם נערה עצב ביניה. אהובך יצא לדרך לא חזרים בו הערב ואיתך על מה חיוורת עיר נשימת העוצרת. פני מלאך הוא נשק לך והלך, פני מלאך, את יפה כל כך. פני מלאך, הוא נשק לך והלך. היי מלאך, שוב נא אל תשכח. הסיפורים שלך לא שווים שמיעה, לא ביקשתי מלך שיפיח חרמונות, ואותי בכסף לא תוכל, לא תוכל לקנות. אל תקרא לי סנובית כי אני לא מתנשאת, לא לוקחת כל מה שאני מוצאת, רוצה בחור נחמד לצעוד איתו לעד, לתת לו יד לצרוד איתו לעד. אל תקרא לי סנובית כי אני לא מתנשאת, לא לוקחת כל מה שאני מוצאת, רוצה בחור נחמד לצעוד איתו לעד, לתת לו יד לצרוד איתו לעד. לא מוצא מנוח כי אין לי בחורה,
אבל תמיד אהיה לבד. על המראה תלוי לי דיסק של קבוצתי, כי לה תמיד נתתי את כל אהבתי. הרימו ידיים, קצב הרגליים, מסיבה גדולה הלילה, חופשי ומאושר. על הידיים עדיף לרקוד בשניים, אהבה גדולה הלילה, הלילה נשאר. איתנו הם יאמרו הללויה, הללויה.
עוד יבוא שלום עלינו, יבוא שלום עלינו ועל כולם. יבוא שלום עלינו, יבוא שלום עלינו, יבוא שלום עלינו ועל כולם. שלום עלינו, עוד יבוא שלום.